אומרת הגמרא, רבי ישמעאל כהן גדול היה אחד מקודשי הקודשים בעם ישראל. הייתה לו אהבת תורה, קנאה לתורה, הייתה לו אהבת השם ברמה שאני לא מכיר אותה. והוא מרוב שהיה קדוש גם היה יפה תואר ויפה מראה. והקדוש ברוך הוא זיכה אותו לשני הילדים, ככה מדובר במדרש, שלא היו יפים מהם בכל הדור. זה היו שני ילדים יפה תואר, הילדים הכי יפים בעולם. והיה פעם טרנד כזה שילדים יפים היו גונבים. למה? היו סוחרים באנשים, היו גונבים סבא, ילד, ומוכרים אותו. אומרת הגמרא, יום אחד מגיע רבי ישמעאל ורואה את אשתו בוכה, למה? חטפו את הבן, חטפו את הילד והלכו. מיד לקח, יצא ולקח איתו צבא שלם לחפש את הבן שלו. אחרי כמה ימים חוזר, לא מצאו את הבן, חוזר הביתה, אישה בוכה. אומר לה, מה את בוכה? אומרת, עכשיו חטפו גם את הבת. שני ילדים חטפו לרבי ישמעאל כהן גדול. אומרת הגמרא, יושב רבי ישמעאל ובוכה ומתחנן, אבא תחזיר לי אותם. בזמן הזה רצה שמועה שיש איזה נאצי ארור שחוטף ילדים, חוטף אנשים, שיש לו בסק, כן, בסק, בידיים, את אחד הבחורים הכי יפים שיש בעולם. וזה מי שרוצה יבוא יקנה. מי שמע את זה? שמע את זה החוטף השני שחטף את הבחורה, את הילדה. אמר, אני אלך להציע לו הצעה, איך אומר הסנדק, שאי אפשר לסרב לה. אני אתן לו הצעה שהוא חייב להגיד כן. מה עשה? אומר את הגמרא, הלך החוטף השני לחוטף הראשון, אמר לו, תראה, שמועה יש שיש לך את הבחור הכי יפה בידיך. יש לך בידיים את הבחור הכי יפה בעולם. אמר, אומרים שהוא משהו יפה תואר. אמר לו, תראה, לא רק שמועה היא, אלא נכונה היא. ובידי יש את הבחור הכי יפה בעולם. אם תראה אותו, אתה משתגע. אמר לו, תראה, לא יודע אם אתה שמעת עוד שמועה שיש גם ילדה שנחטפה והיא הכי יפה בעולם. אומר, שמעתי. אומר לו, היא אצלי. אמר לו, מה אתה מציע? אמר לו, בוא נהיה חכמים. אם נמכור אותם, נרוויח פעם אחת. אם אני אמכור את הילדה היפיופה הזאת, אני ארוויח פעם אחת. אם אתה תמכור את שלך, תרוויח פעם אחת. אבל אם נזווג ביניהם, אם ניתן להם להיות ביחד כאיש ואישה, אתה יודע מה ייוולד מהם? כל מה שיוולד מהם נמכור. בשפה שלנו, למה למכור? למה לשחוט את הפרה? בוא נחלוב אותה. למה פעם אחת? בוא כל הזמן. אמר לו, חכם אתה, כך נעשה. אומרת הגמרא, באותו לילה, באותו הלילה, שמו את הבן של רבי ישמעאל כהן גדול ואת הבת בפינה זו והיא בפינה זו. ובאותו לילה חושך. לא היה פרוז'קטורים כמו שכאן יש. חדר סגור, דלת סגורה, לא ישאירו להם ברירה. חלון קטן, הירח היה מכוסה בעננים, לא היה אפשר הרבה לראות, היא דוב שלי. היא יושבת בפינה והוא יושב בפינה. הוא מיילל, אומר את הגמרא ובוכה. קודש קודשים אני, כהונה בידי. אבא שלי קודש קודשים, נאמן אני לבורי, שמור וטהור אני. כולי טהרה ושמירה, כולי בן אדם, כולי רק טוב, כולי... מה עכשיו חס ושלום, אני עכשיו איפול עם בחורה אסורה, מה, חס ושלום, אני אעשה מעשה כזה? אני איפול בנגיעה אסורה, אני ציירת קונים? אני אחלל את הקדושה של המשפחה שלי? והיא מצד שני גם צועקת ואומרת, ובוכה, קדושה וטהורה אני, בתולת ישראל קודש, צדיקה מבית, אבא שלי קודש קודשים, מה אני איפול עם העבד הזה? מה אני איפול עם האיש הזה? מה אני איפול עם בחור באיסור, חס ושלום, לא בטהרה? אומרת הגמרא וככה כל הלילה, הוא מיילל ובוכה עם ילד ובוכה. הוא צורח מכאב, הוא צורח מכאב. היא אומרת, בחיים זה לא יקרה, הוא אומר, בחיים זה לא יקרה. אומרת הגמרא, ואז הגיעה שעת צריכה. עלתה השמש. ומהקרניים של השמש לחלון נכנס האור לחדר. הדמעות היו כל כך חזקות, הם לא ראו כלום. אבל שהיה כבר אור בחדר, היא הסתכלה וראתה שזה אח שלה יושב מולה. הוא מסתכל, רואה את אחותו. אומרת הגמרא, ניצלו הם מהראיות של אח בהלכות. הם כל כך התרגשו שהשם יציל אותם מהעונש הזה, מהאבון הזה, עד שזה שם את ראשו על כתפיה, היא שמה את ראשו על כתפיו, ומרוב צער שהיה בהם, במקום שהם נמצאים ולאן יכלו ליפול, והשמחה שלו נפלו, אומרת הגמרא, פרחה נשמתם ומתו. כמה יהודי היה מוכן פעם למות, רק לא ליפול, באיסור אבון, אישה ונידה, הריות.
וכמה יהודי היה מתרגש מזה שהצליח לשמור. נכון שזה סיפור יפה? מרגש ומדהים, נכון? אבל בעוד שמות החידוש שמעתי היום, ושמעתי הרבה חידושים על המדרש הזה, לא כמו היום. המדרש אומר, יש לי שאלה אחת. למה הם נענשו שנפטרו? היו חוזרים הביתה לאבא שלהם. תשמעו תשובה. אומרת הגמרא המתוקה הקדושה, כמה הקדוש ברוך הוא שמח בהם, שכהנים קדושים הם, וטהורים הם, ולא נפלו, וככה מסרו נפשם. והגמרא אומרת לשבח, איזה קדושים הם, איזה טהורים הם, אבל יש גם גנאי קטן. אתם יודעים מה הגנאי הקטן? איך יכול להיות שיש לך אח, שיש לך אחות, יש לך אח, אתה יש לך אחות, ואח שלך בוכה, ואת לא מזהה את הקול שלו? אחותך בוכה, ואתה לא מזהה את הקול שלה? אחותך יש לה דמעות בעיניים והיא צורחת מהכאב, ואתה לא מזהה שזאתי? אם אתה, אומר את הגמרא, לא יודע לזהות את הבכי של אח שלך, אם אתה לא יודע להבחין בקול של אח שלך, אם אתה לא יודע להגיד לעצמך, רגע, זה אח שלי בוכה, אני שומע את הכאב של אח שלי, אם אתה לא יודע את הכאב של אח שלך לשמוע, מה אני צריך אותך? יפה המעשה שלך, אבל מכאן נגמר הסיפור. אומרת הגמרא, אם יהודי לא יודע לשמוע את הכאב של אח שלו, אם יהודי לא מזהה את הבכי של אח שלו, אם יהודי לא חס על הבכי של אחיו, הוא לא יודע אפילו שזה הוא בוכה, מה שווה היהדות שלנו? כל היהדות שלנו, כל היהדות שלנו, זה לזהות את הכאב אחד של השני. זה להבחין בבכי של החבר שעומד מולי, במיוחד האחים. לצערי היום, אחים, אני לא יודע מה קרה לנו, אבל אחים, במקום להיות אוהבים, נהיו אויבים. במקום לפרגן, נהיו מורידים. במקום לעלות, נהיו מכפישים. במקום לשמוח שאח שלו מצליח, הוא יושב בוכה. היום שאתה מוצא אח, עוזר לאח, אתה אומר, יש לבח שם הולד. טוב שיש עוד אחים כאלה. כי מה שאני שומע היום, לא הזרים מפילים אותנו. לא הרחוקים גומרים אותנו. האחים שלנו מתפללים ומחכים שניפול אנחנו. אומר הקדוש ברוך הוא, אם יש דור כזה, שאח מרים אח, שאח מקביה אח, ואח מציל אח, ואח עוזר לאח, ואח משלם לאח, ואח מדרבן ומפרגן לאח. ואותו אח שקיבל עזרה, מחכה שאח שלו הגדול ייפול? מי צריך את הדור הזה? מי צריך בית מקדש? שיחרב הבית אם יש כזה, אם יש כאלה אנשים בבית. והיום יש דור כזה. שאח גדול, אני אומר לאנשים, אם יש לך אח גדול, יש לך אח שעוזר לך, מפרגן לך, מרים אותך, מקדם אותך. תמיד ראשון לתת לך שחסר. תמיד שם בשביל לתת לך ולעזור לך. שמור עליו. מה עושים היום? לא, בגלל שהוא לא יכול להיות כמוהו, הוא מנסה שהוא ייפול. מה, אתם שוגעים? אומר, אתה לא רואה את אח שלך בוכה? איך אתה יכול לגרום לאח שלך לבכות? אח שלך שיצא מרחם, מהבטן של אמא שלך. איך? אתה רואה את אח שלך סובל? איך אתה עוד מחייך? אתה רואה את אח שלך נפגע? איך אתה מחמיא למי שפגע בו? היה מנובל. אומר הקדוש ברוך הוא, אם יש כאלה אחים, מי צריך בית? אם אח שלך, ברוך השם, יש לו, ואתה שונא אותו כי יש לו. אם אח שלך עשה מהלכים והצליח, ואתה מקנה בו כי יש לאח שלך, אתה לא אח. בגללך יש חורבנות. ותסלחו לי, זה הדור שלנו. אח רואה אח בוכה ולא מזיז לו. אח רואה את האח שלו מצליח וכואב לו. אח רואה את האח שמישהו משפיל אותו, הוא הופך להיות חבר של המשפיל שלו. איזה אחים נהיינו? תסלחו לי, סמרטוטים. אח אמיתי זה אני מוכן למות למען אחי. ואני מוכן למות עם אחי בשביל אחי. כי הוא אח שלי.